איזה חמודה. בובלה, לא לפחד. אני עולה למצפור שמעל גשר הצבים, גשר ממש פה למטה. רואים את הסדרה של הברושים. אני רואה גם את הגשר, גם מהצד השני, מה שנקרא גשר הצבים. נחל אלכסנדר, די ארוך. מערב השמאלה לכיוון הים, ימין המזרחה לכיוון ההרים שלא רואים הבוקר תמיד אביך. התחלה בנחל שכם, יורדים את כל השומרון. זה נחל שכם עדיין, אבל כשמגיע למישור, לשרון, אז כבר נחל אלכסנדר. שימו לב, לרכבת ישראל השועטת קדימה באדום לבן לעומת הירוק. וואו. אז נחל אלכסנדר עם הצבים והסמלונים, אז זה כל סיבוב כזה נחמד למשפחות, גמלאים, אפילו אטרקציה למבוגרים פה ושם, ככה אם עוברים בשרון, קלילה ונעימה. זה אחד, תמיד אפשר לשלב הצד השני כשעוברים את הגשר, מפה אפשר לראות את הגשר לכיוון יותר מזרחה, לכיוון מעברות, יש את סיבוב יפה ונחמד ולחזור. אז זה דבר אחד. מה רואים פה? הכי חשוב תצפית. אזור התעשייה של עמק חפר, כמו שראים בצורה יפה וטובה, והנה קרובה אלינו. שומעים את הדררות, אבל לא רק דררות, יש פה עוד הרבה מאוד דברים אחרים. הכי קרוב אלינו, אל יוחין. ממש הכי קרוב, צומת חפר. כשרואים שמאלה, רואים את הישיבה פה למעלה. שמות בני עקיבא, כפר הרואה, וכמובן היישוב כפר הרואה. ואחרי כפר רואה כבר בקו הרחוק יותר חרב לעת, וחיטטו חרבותם לעתים, כמו שכתוב. את חדרה רואים בקטעים שונים, בינונים גבוהים, גם קדימה פה ימינה וגם שמאלה, עין הים לכיוון אולגה וכל הסביבה הזאת. אורות רבין. אז מכאן אפשר גם ללכת מפה, גשר הצבים, לאורך נחל אלכסנדר, דרך החורשה, לעלות את חורבת סמרה, מקסימה, גם תצפית יפה וגם נקודה שבה ישב אותו מחמוד אל סמרה, איש רב פעלים שבתחילת דרכו לא היה לו מה לאכול, ומי שעזר לו דווקא היה אהרון שלוש. ובזמן המלחמה, סיפור מקסים, לקראת הסוף, הלאימו את כל הנכסים, לא היה לו מזומנים, אז הוא בא נתן לו איזו כמות יפה של טבעות זהב, אז אמר לו, למה אתה נותן דווקא לי? אז הוא אומר לו, בתחילת דרכי, שלא היה לי מה לאכול, אתה נתת לי, ועכשיו אני אתן לך. אז זה חלק מהעניין, זה ממש יפה. ניתן להגיע, אחרי הרבה זולות יפות מקסימות של נחל אלכסנדר, עד לכיוון השפך, אלא היה משהו כמו שעתיים, שעתיים וחצי, תלוי בקצב וכמה מסתלבטים. פרדסי השרון, אפשר להגיד אזור התעשייה של כפר ויטקין, קטנצ'יק פה עם היקב, מרלוגים למיניהם, יש פה את המפעל של גולדה, של הגלידות, או אחת הנקודות שלה. וממול, על הרכס, אז כל האזור הזה של, לא רואים את כפר ויטקין כמובן, אבל את בת חן, כל האזור של ביטן הארון שנמצאת עוד יותר מאחורה, רכס מורכר עם בית הראשונים וכך הלאה. טוב, יותר למטה דרומה כמובן משמר השרון, כפר ידידיה, כפר חיים, בית יצחק, אז זה ריכוז גדול של יישובים ממש במכה אחת בין העצים, מעברות, משמר השרון יותר קרוב וקרובים אלינו, מעלונית מפורסמת ועוד ועוד ועוד. ופה פריסת שטח, מי שעושה פה איזה יוגה או טאי צ'י, מקסים באמצע. אז עוד סיבוב קטן ללא דיבור. נקודת פתיחה, אפשר לטייל כמובן יום, יומיים שלמים רק בנתניה.
אפשר לטייל בתלמון, פרס, כל האזור הזה, קרב טירה, הסיפור של המושבת תלמון, אישים, דמויות, הלורד מונד, הלורד מלצ'ט, יחד עם הלורד זיו, רבקה זיו, חיליק ויצן, אבא של אייזר, האגרונום, שכונת הפועלים שם, בית חרושת לספירט למעלה, להכיר את המושבה קדימה, את גאולים, ינוב, תנובות, בית נבולסי, סיפורים בין לבין, רבים יפים וטובים על השרון, up to date, אבן יהודה, סיור שבאמת מיוחד ושונה, במושבה עצמה, פחות מוכר, לעם היושב בציון, שמועת הדסים, אחד שמועות בעונת הפריחה יש הרבה, וכשלא בעונת הפריחה יש הרבה לאורך הים, אם זה געש, שפעים, ארסוף, כל האזור הזה, עודים, האגם, האגמון, ואם אנחנו כבר בעמק חפר, אז אגמון חפר ממש קרוב אלינו מזרחה, ליד עין החורש, מאגר ויקר, עוד הרבה נקודות להגיע ליישובים לדמויות מרתקות, אם זה החלבן המפורסם, בגבעת חיים, אמנית, רב תחומית, באזור התעשייה של עמק חפר, אבל זה הדרך, יש לא מעט אנשים טובים ומעניינים שכדאי להסתכל, לראות, לדבר ולחוש.